אתן צופות בחדשות הבמה הנשית חרדית עם אבישג זוהר, מפיקה חיה לאה. שבוע טוב, כי בכל שבוע אנחנו כאן עם חדשות הבמה. השבוע אנחנו עוסקות במשפחות מוסיקליות 3 אם לספור. נתחיל בביתה של הרקדנית והכוריאוגרפית גיטי פורגס, שעלתה על הבמה במסגרת תוכנית של הסמינר שלה בית מלכה בית שמש והופיעה בערב אמהות. הבת פייגי, רק בת 16, הפליאה לשיר בעוד חברותיה המנגנות ומצטרפות אליה. האמא הגאה גיטי אמרה לחדשות הבמה כי פייגי ממש עושה חיים. גם ילדיה של הזמרת לילך טייב נכנסו לאולפן. ניתאי, שמואל ושירה הקליטו ביחד עם אמם את השיר אין נחמה של יאיר אליצור. האם המאושרת סיפרה שהשיר שנבחר הוא השיר שהכי אהוב עליהם בבית. שנת בתפילת עמך, אבל חלפה לה עוד שנה, משיח עוד לא בא. מתי המעבדת והמפיקה המוסיקלית חיה במברגר, שגם היא בת לאם מוסיקלית, הקליטה את הזמר אברי מירות עם שיר מיוחד להפקה מיוחדת. חיה עצמה כתבה, כמה סוריאליסטי זה נראה שאני מקליטה את אברי מירות, הפקה מהממת שבדרך. המפיקה שלא נחה לרגע, חיה לאה, נצפתה השבוע בכנסת ישראל בוועדה לתרבות ואומנות. כל תקציבי המלחמה והאומנים העצמאיים וכל הדברים האלה, קצת לא ראינו אותם. אני באה כדי לייצג אותם. לסיום, מזל טוב לספוקניסטית המופלאה אסתי ליסיצין, שחגגה יום הולדת עם פוסט ארוך ומרתק במיוחד, ולאולפניסטית המוכשרת הודיה סלח, שחגגה יום הולדת בלי פוסט ארוך ומרתק במיוחד, אבל עם חגיגה גדולה. אנו מאחלות להן בכל מכל כל. עד כאן. תודה לכן, תודה לי, והכי תודה למפיקה האחת והיחידה חיה לאה. נשתמע בשבוע הבא בעזרת השם. לעוד תוכניות, שירים וחדשות, מצאו אותנו באתר שלנו ובספוטיפיי.